והחושך לאור, והאור לחושך. פעם היו קוראים מהספר, כשאתה פותח את הספר, רבי דוד האהוב שלי, הספר לא נותן אור, הוא חשוך. הספר הוא חושך, אבל הוא מכניס אור לאדם. היום כבר זה לא דור של ספרים, זה דור של טלפונים, מסכים, אורות, הכל אור, אור, לדים, אור, מסך, אור! שמכניס חושך לאדם. הוא אומר, ולקחו את החושך, הפכו לאור, ואת האור לחושך. זה באבן יהודה ועוד מקומות לצערי לא רוצים, אבל זה מכניס אור לחיים. אבל מה כן? טלפונים פתוחים עם גוגל ויוטיוב, והכל פרוץ ופתוח שבחמש לחיצות, ארבע שניות, ילדה בת שבע יכולה לראות את הזוועות הכי מגעילים שיש בכדור. וזה נקרא דור האור, אבל זה האור עם הכי הרבה חושך בחיים. אומר והשפע, ומה שהיה כלום, היה הכל בו. וזה הדור שיהיה בו הכל ולא יהיה שם כלום. אבא שלי היה חוזר הביתה, היה אוכל קצת חתיכות של עגבנייה, מלפפון, בצל, לחם, כוסית קטנה ככה של וודקה עילית, 16-12 שקל. כולנו יושבים סביבו ואוכלים, לא היה שם כלום, והיה הכל והיינו שבעים. והיום אדם אוכל ופלטות וסעודות וארוחות באלפים, הוא משלם למסעדה 1,500, ויוצא רעב מחפש סוגיות של אליל בבית. הוא נכנס ליום, אצלנו היה יהודה, תימני, חנווני, היה סוג חלב אחד, היה חלה, היה זה, היה כל אחד, אורז אחד, זה אחד, זה אחד. היינו קונים אחד, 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 אחד. אני זוכר 80 שקל, 90 שקל, באים הביתה, חיים עם זה שבוע. לא היה מבחר. היינו שבעים. היום בן אדם נכנס יש, אין, עושר עד, עם עושר, בלי עושר. 400 סוגים מכל דבר. הוא בסוף נשאר בלי כלום. רעב. הוא אומר למה? כי הפכנו את היוצרות. חשבנו שהישן הזה לא טוב. אני רוצה להגיד לכם, אומרת התורה, שהישן הוא החדש הכי טוב לאדם. מי יותר מבסוט? אדם בן 80 על רכב אספנות? או בחור צעיר על מרסדס, 1,400,000? אומרת התורה, זה ברכב אספנות. יש לו אמנם ישן, אבל הישן הוא החדש הכי טוב. ואתה תראה אנשים נוסעים על חדש, אבל ממורמרים בו, עצובים בו, אין להם שום שמחה בו. אומרת התורה, ולמה הדבר דומה? לתורתנו הקדושה שהיא תורה ישנה. ובאו אחריה והמציאו תורות חדשות. איך נקרא התורה של הנצרות? איך היא נקראת? New Bible, הברית החדשה. מה זה ברית החדשה? New Bible. מה זה New Bible? מלשון חדש. אומר הקדוש ברוך הוא, בחדש הזה אין בו כלום, ובישן תמצא הכל, כי אין כמו תורה הראשונה הישנה, היא התורה הכי טובה, ואותה לא רוצים. אותה דורכים, עליה דורכים, אותה רומסים, אותה רוצים להעיף מהחיים. למה? כדי להתיר לכולנו את מה שאסור לחיות איתו בחיים.